ניסה להקליט אותך. הוא רצה שתפליל את עצמך. ששם טיפש? לך מפה! זה לא נגמר, תן. תודה, ג'וני. אתה חבר שלי. לא סיפרתי לו את האמת. מה האמת? שכן ראיתי אותו. תודה, רגע. אני. אתה? כן. גנבתי מכמה תיקים של ילדים. אמרתי לשנתה הגנה, כי אתה צריך כסף. כשהיא שמה לך בתיק, היה שכולם יראו. קם, לא? מתוחכם מאוד. אבל לא מתוחכם כמו זה. מה זה? זה מכשיר הקלטה. רק רוצה לדעת, תמיד כדי שהוא